מה הקשר בין ספירת העומר ועמנואל קאנט? הסרטון לדוסים בלבד. שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, ערוץ שמדבר על השכלה, אינטליגנציה וגם איך לגרום לכם להיות יותר חכמים בשיחת הסלון הבא שלכם. אם עוד נרשמתם מוזמנים גם להירשם וגם ללחוץ על הפעמון. והפעם הסרטון לדוסים כי הרבה אנשים אחרים לא יבינו אותו. אנחנו בימים של ספירת העומר, בעצם 50 ימים שסופרים ממחרת עד פסח ועד שבועות או עד עצרת, ובימים האלה אנחנו אמורים להתכונן בעצם לחג השבועות. השאלה המרכזית, מה קורה למי ששכח יום אחד בספירה, כן? יש כבר שאלות של המנחת חינוך, האם קטן שהגיע לגיל מצוות בתוך ספירת העומר סופר עם ברכה או לא עם ברכה, אבל זאת השאלה המרכזית, מי ששכח בדרך כלל לא סופר עם ברכה יותר, כן? צריכים לספור כל יום עם ברכה. הרעיון מאחורי הסיפור הזה עומד מאחורי איזושהי סוגיה פשוטה יותר. האם ספירת העומר זאת מצווה אחת שנמשכת על פני חמישים יום, ואז אם לא ספרת פעם אחת אז בעצם קלקלת את המצווה ואתה לא יכול להמשיך, או האם מדובר ב-50 מצוות שונות, ואז אם לא ספרת פעם אחת אתה עדיין יכול להמשיך ולספור עם ברכה. זאת הסוגיה המרכזית, מכיוון שאנחנו לא יודעים אם זה מצווה אחת או חמישים מצוות, מי שספר או לא ספר פעם אחת, לא יוכל להמשיך לספור עם ברכה עד סוף הספירה. אני רוצה לתת איזשהו רעיון מעניין שהביא אותו הרב סולובייצ'יק, כן? בספר שלו. זמן חירותנו ספר פגז הרב סולובייצ'יק היה אחד הרבנים החשובים של יהדות ארצות הברית במאה ה-20, והיה לו גם תואר בפילוסופיה מאוניברסיטה בגרמניה ובאמת הוא הביא כל מיני רעיונות מעניינים לתוך העולם היהודי זאת אומרת הביא משב רוח מרענן גם מהעולמות החיצוניים ואחד הדברים שהוא אומר זה שיכול להיות שגם אם מצוות ספירת העומר היא מצווה אחת עדיין, אם לא ספרת פעם אחת, אתה לא תוכל לספור. והוא אומר למה? הסיבה היא שהרעיון של הספירה, כן? כל הקונספט של ספירה, זה שיש לך איברים שכבר עברת, ואיברים שאתה עוד צריך לעבור. הוא דיבר על זה שקאנט, הפילוסוף קאנט המפורסם, דיבר על זה שבכל תהליך של ספירה, יש לנו, אנחנו צריכים לשים לב לשני דברים, לאיברים שהיו קודם ולאיברים שיבואו אחר כך. ולכן האריתמטיקה, כן? שהיא... שהיא בעצם הספירה היא קשורה לזמן בעוד שהגיאומטריה קשורה למרחב, כן? המשולש יושב במרחב, אבל הספירה נמצאת בזמן, כן? ספרתי מקודם זה היה 4, עוד מעט זה יהיה 6, עכשיו אנחנו ב-5. ולכן זה הרעיון. גם אם, גם אם ספירת העומר היא 50 מצוות שונות, אין משמעות ללספור 35 אם לא ספרתי מקודם 34, 33, 32, 31. זה הרעיון המגניב בכל הסיפור הזה, כן? גם אם מצוות ספירת העומר היא 50 מצוות שונות, 49 מצוות שונות, אין דרך לספור עם ברכה אם בעצם פספסנו, כי כל הרעיון של ספירה זה לשים לב למה שהיה קודם ולמה שהיה אחר כך. בא... באותו מאמר הרב סולובייצ'יק מדבר על מה שנקרא הדרך שבה אנחנו מתייחסים אל הזמן כמו אל צעיר או כמו אל זקן. אם אתה צעיר אתה מסתכל אל הזמן אל העתיד, לכן הצעיר הוא תמיד אופטימי כי הזמן זה מה שהולך להיות, כן? אתה מתכנן כלפי העתיד. אם אתה זקן, אתה מסתכל אל הזמן מהעבר. אתה מסתכל על מה שכבר עשית, לכן הזקן הוא יותר פסימי, כן? התודעה של הזמן היא תמיד ההווה שאו שאתה מסתכל אל העבר או שאתה מסתכל אל העתיד. ומעניין מאוד לחשוב על זה. אין משמעות לספירה אם אין לא היה לך את מה שכבר עברת. זה רעיון מאוד מאוד יפה של הרב סולובייצ'יק. תודה רבה לכם.